התושבים לא כדאי להם להגיע לפה, כי אין פה כלום, אין מה לראות פה. אצלי בשכונה חסר מאוד כל מה שקשור בפעילות חברתית לילדים. אני מקווה שמי שיבחר, שיעשה משהו, שיעזור, שיזוז, שיסתכל קצת על השכונות המצוקה. אני מצפה שהוא יפסיק את הסמים אולי, יעזור לאלו שמשתמשים בסמים. אתה עובר פה בלילה, אתה מפחד לעבור בתוך המרכז. זה כמו בעזה פה, אתה מפחד להיכנס. אין לאנשים לצאת. מגוון האפשרויות של אנשים לצאת בערבים מהבתים שלהם. לטייל, לראות, לשבת, לשוחח, אין איזה דרשה. היום אני שוטפת כניסה ומחפשת עבודה. עברתי כל החברות. חיפשתי עבודה ולא מתקשרים, אין כלום. אין לנו פה לא ירק, לא גנים ציבוריים, לא משהו לנוער, אין לנו כאן שום דבר. רצו לעשות פה אילך הזה נרדם, את דודאים מביאים לפה. בקיצור, את כל הזבל של המדינה שופכים בבאר שבע, זה לא, לדעתי זאת לא אימפריה. אנחנו הולכים ומתדרדרים, פשוט מאוד. היום עולים פוליטיקאים שלא כל כך מיומנים, שלא כל כך טובת העיר מעניינת אותם, אלא אולי טובת הכיס וטובת הכיסא. השנה מלאו לבאר שבע בירת הנגב 50 שנה, אבל חגיגות היובל נדחקו במידה רבה הצידה בגלל הבחירות לראשות העיר. המפגש בין המחנות הפוליטיים היריבים החל במסעות פרסום יקרים שהציפו את העיר בשלטי חוצות, פוסטרים, סטיקרים ומה לא. בסופו של דבר, גם אם אחוז ההצבעה היה נמוך, ההרגשה הייתה שהנה לאחר שנים רבות של תרדמה עמוקה עומד להתרחש הנס, כאן בעירנו. קרב ענקים בין מחנה הדרום למחנה הצפון. אני לא נוקם ונותר, אני לא כועס על מי שלא בחר בי. אני מסוגל להבין שיש כאלה שמכל מיני סיבות בוחרים בבלומפילד, ואני לא נכנס לעניין. אני רוצה להגיד לכל האנשים, לא באתי לריב, לא באתי להתקוטט, לא באתי להכות, לא באתי לחתוך, באתי לטובת באר שבע. לצערי אני רק שומע דברים מהכיוון השני, על פטנטים, על מזימות, איך לשבש את כל הכוחות הנפלאים שרוצים מחר לבוא להצביע. ההנחיות שלי למטה הבחירות היו ברורות, להימנע מכל פרובוקציה, להימנע מכל אלימות. אנחנו רוצים בחירות נקיות כפי שב-50 שנה האחרונות בבאר שבע. אני לוקח את כל מה שצברתי בחיל האוויר במשטרה, כל הניסיון ואת כל הידע, ועם זה אני רוצה לעשות הכי טוב לטובת באר שבע. ולא ניתן לשום טרמפיסט לנסות לקלקל את זה. כל הכבוד. באר שבע עדיין לא מטרופולין, אבל 60% מעתודות הקרקע של מדינת ישראל נמצאות בסביבתה, ובכך מאפשרות לה להגיע למעמד של עיר מטרופולינית. בעשור האחרון התפתחה העיר כמעט ללא היכר, וכיום מונה באר שבע 175,000 נפש. למי שחי בשכונותיה של העיר הדרומית, למי שנוסע לאורך רחובותיה, קשה לראות את חצי הכוס המלאה. המציאות מורכבת מדי מכדי לסכם אותה ברושם האדיר שמותיר הנוף העירוני הנשקף מגגות הבניינים הגבוהים בעיר. העיר התפתחה ללא ספק, אבל למטה מקו הרקיע, החיים בכל זאת נראים קצת אחרת. מקומם אותי, רוצה במקום חול ובוץ, לראות דשא, לראות יותר פרחים, יותר ירק. רוצה שקו קריית מלאכי לא יהיה הגבול בין ישראל האחת לישראל האחרת. מה אנחנו יצאנו מאיתנו? היה פה סמים ויש לך עד היום פה סמים. אנשים מבוגרים לא יכולים ללכת חופשי. לא יכולים ללכת. שתהיה סיבה לבוא לבאר שבע, תהיה סיבה לאורחים לבוא לבאר שבע, שנוכל להיות גאים במה שיש לנו. אין פה תאורה בלילה, אתה מפחד לעבור פה בלילה, אין תאורה, אין פחי אשפה. איזה מרכז זה שאתה לא רואה פח אשפה אחת? אין תאורה של מנורה אחת. וכדי להיות גאים שיש לנו רוצה מוזיאונים, גלריות, אפשרות ביטוי לאומנים שיש לנו בשפע בבאר שבע. המדריכה, אדוני, אתה עובר במדריכה והכל שבור, ממש הכל שבור. אני כבר כמה פעמים נפלתי.
עכשיו ערתי את הרגע. לא לראות אנשים נופלים במדרחוב. יותר חן, יותר טיפוח, אנשים סובלנים יותר, גם לתייר, גם לאורח. אתה נכנס לבאר שבע, כתוב ברוכים הבאים לבאר שבע בכניסה הזאת. אז אתה נכנס, אתה מקבל מרכז כזה גרוע, מוזנח, ולא מטפלים בו בכלל, בייחוד שיש פה את אזור הפשע. שאנחנו נהיה חלק מאותה מדינה שקיימת קצת צפונית אלינו ולא רחוק. בשנים האחרונות עשתה המנהיגות המקומית מאמצים לא מעטים להביא להתפתחות משמעותית בעיר. ריחוקה של באר שבע ממרכז הארץ יצר במשך שנים תדמית שלילית. דעות קדומות בצד מידע כוזב, הדבקת תוויות לתושביה בצד מנהיגות פושרת, הפכו את באר שבע בעיני אנשי המרכז והפוליטיקאים לעיירה מדברית, שבזמן בחירות מקבלת את חשיבותה האלקטורלית בביקור של הח"מים, ובין לבין נשכחת. אחת מהבעיות של באר שבע, כמו הרבה מאוד ערים בפריפריה הגיאוגרפית של המדינה, היא שלמעשה עוד לא הצלחנו לבחור אנשים שייצגו את האזורים שלנו גם בשלטון המרכזי. ולכן אין אפשרות שנקבל נציגים אותנטיים מהנגב של באר שבע, שלא רק יקדמו את העניינים של השלטון המקומי, אבל גם ייצגו את העיר בשלטון המרכזי. ציוני דרך 32 שנים בחיל האוויר, טייס קרב, מלבד מלחמת השחרור, השתתפתי בכל מלחמות ישראל. עכשיו מה הביאים לנו? יעלה לנו אחד כמותנו. בשביל להתארגן בעירייה הוא צריך קדנציה שלמה. מפקד טייסת קרב במלחמת ששת הימים, במלחמת ההתשה, מפקד בית ספר לטיסה, מפקד בסיס חצרים. אני חושבת שכדאי שיבדקו כולם את העבר של טרנר, שיסתכלו מה הוא עשה. הוא עשה הרבה סערוריות. עובר למשטרה, 9 שנים במשטרה, 3 השנים האחרונות כמפכ"ל. בשנים שאני חושב שהיו הקשות ביותר למפכ"ל, אינתיפאדה, טרור, מלחמת המפרץ. אני שואל שאלה פשוטה, אני חקרתי עליו השבוע. הוא נבחר, הוא היה מועמד ברמת השרון. ברמת השרון לא רצו אותו, למה פה יקבלו אותו? מה, אין לנו מספיק אנשים טובים בעיר הזאת? 5 שנים נוספות במוזיאון חיל האוויר, ואז נעתר להרבה פניות אליי, ומגיע לבאר שבע, למרות שאני כל השנים שייך לאזור ולמקום. ולפני 9 חודשים יוצא לדרך ארוכה. הרבה חוגי בית, הרבה מפגשים, 250 אולי מפגשים, חוגים, כנסים, וזהו, היום האחרון שלפני הבחירות. איזה לילה, איזה לילה מסביב. יש לי ראש שמתקייפת, נסיעה קטנה בצ'יפ. מתקייבת, נו. באר שבע נכבשה במלחמת העצמאות. ב-20 באוקטובר 1948 הסתערו לוחמי חטיבת הנגב פלמח על העיר וכבשו את באר שבע הערבית. בשנים הראשונות הגיעו לעיר החדשה אלפי עולים חדשים, ובתוכניות הפיתוח של העיר הושם דגש מיוחד על הפיכתה לעיר מחוז שתספק שירותי מסחר ובריאות לתושבי הדרום. איזה לילה מסביב, תשמע נאיצי. נו מה יש לי? השכונות הראשונות שקמו בעיר נבנו על פי תפיסה של מרכזים קטנים שסביבם נבנתה שכונה. עד שנות ה-60 נבנו מרבית השכונות על פי תפיסה מיושנת שלא התאימה לעידן המודרני. ברוח התוכנית הישנה קמו שכונות רבות, שיכון דרום, שכונה א', שכונה ג', שכונה ד' ושכונה ה'. וסכום בבנק לגמרי לא קטן, שני פרדס וקרם, אישה נסע לו טרם, הגידי נהי גם זה חדש. התפתחות העיר החדשה בעשור האחרון הביאה להקמתן של 7 שכונות חדשות בעיר, וכך גדל הפער האיכותי בין השכונות החדשות לבין השכונות הוותיקות שנותרו הרחק מאחור.